לשם היום באוטו אוטומטי ולבא כשניסע ודאי נפגוש ילדה שאם תבוא במשרד אתה קמצן
סתם שקרן, סתם שקרן. תרום כסף, תרום זהב, תן משהו, תרום כבד, תן לנו לבלב, תרום חובה. תרום כסף, תרום זהב, תן
לחשוב אולי כדאי לחסוך את זה, זה לא שווה.
מנסה להעביר את הזמן ואת לא כאן, נסעת אל הים. מנגן ומקשיב לשיר של עצמי, משתנה כל הזמן. כי ככה אני רוצה אותך.
שווה אני מכתיב לך את הדרך ובכל מקרה את תעברי דרכה מה נשאר לך חוץ ממני נשיקה שחורה וגם אם תנסי לברוח אותי פשוט כבר אין לך שום ברירה שלא תביני שתהיה
לפעמים צריך שקט, שקט ממך. נפלתי על הפנים עם ידיים בכיסים, זה לא נעים. זה קורה לאנשים הנחמדים, אני לא הטיפוס שלך, אני לא הטיפוס שלי, ואת, את הריגוש של השכונה בשבילך, אנו רק ילדים, אל תזייפי סליחה, זה לא עוזר לאף אחד, שלא תביני ש רגישה, לא צריך אותך עכשיו, רוצה להיות לבד. כי אין כבר ערך מוחלט לאהבה.
משותף. אין שום חפיפה, שום דמיון, אפילו מסוים. בממוצע כל אדם שמתגרש פעם מתחתן. בסך הכל יש רק עוד אדם בודד. למה הוא לא מאושר? כי לא טוב היות האדם חלק מקבוצה ריקה. צריך פתרון ממשי, לבעיה מכתיבה. במדרגות עולה, חמש דקות עוברות ונשמע עוד צרחות. מחייך קלות מהדירה יוצא. קבל את האור, קבל את האור, קבל את האור. כבד האור שלא אוכל לזכור מי יגמור קודם. זה יותר קל בחושך שלא רואים את הלקוח. כבד האור שלא אוכל לזכור. חוזרת לביתה אמבטיה חמה, היא לא יכולה את עצמה לטהר. ומה איתו? הוא לא ידע. הכנסה חשובה לא יכול לתאר. קבל את האור, קבל את האור, קבל את האור, קבל
האור שלא אוכל לזכור מי יגמור קודם. זה יותר קל בחושך שלא רואים את הלקוח. קבל את האור שלא אוכל לזכור.
אחד הלכתי למרכול וראיתי זקן מעונן. לא רק שזה לא נעים, זה גם לא יפה. הוא לקח לי את היד ותחב לתחתונים. לא רק שזה לא יפה, זה גם לא נעים. תן לי 10 שקל, נו בבקשה. לחם עם תירס, לחם עם ביצה, כוסות בקר, כוסות בקר. זה טוב ביום חם, וזה גם טוב ביום קר. אז יום אחד הלכתי אל השוק וראיתי אישה בוכייה. שאלתי אותה, תגיד לי בובה, מה קורה איתך בזמן האחרון? מה היה? היא אמרה לי, תגיד לי ילד, ראית במקרה אולי איזה כיס מרה? אמרתי לה, מהר, היכנסי על המקלט מפני שמתקרבת שערה. כן! תן לי 10 שקל, נו בבקשה. לחם עם תירס, לחם עם ביצה, כוסות בקר, כוסות בקר. זה טוב ביום חם, וזה גם טוב ביום קר. מוסר הסכם! לא! מוסר הסכם! לא! כן! אז אם תראו כיס מרה או זקן מעונן, תמיד תזכרו את פלס בן! מוסר הסכם לא לקלל. ואם תראו את קונסטנטין, תגידו לו שהבן שלו לא יפה. לא, שקל, נו בבקשה. לחם עם תירס, לחם עם ביצה, כוסות בקר, כוסות בקר. זה טוב ביום חם, וזה גם טוב ביום קר. אלון רמון סופר אלפיים! מתי מחר לנו?